שלום, הסרטון הבא יהיה באינטגרל מוכלל, אנחנו צריכים לבדוק את ההתכנסות או התבדרות של האינטגרל מ-0 עד אינסוף של 1 חלקי x כפול שורש שלישי של x בריבוע ועוד 1 x. אז אוקיי, קודם כל בואו נזהה את הנקודות הבעייתיות. אז הנקודות הבעייתיות זה ככה, זה אינסוף. ואני שם לב שהמחנה, לחלק הזה אין בעיה כי הכל פה חיובי, אבל זה יכול להתאפס בנקודה 0 שהוא נמצא בתחום שלנו גם. אז אינסוף ואפס, נקודות בעייתיות. עכשיו, לי מותר רק נקודה בעייתית אחת בגבול האינטגרציה. אז מה שאני אעשה, אני אפריד את האינטגרל הזה לשתיים. אינטגרל מ-0 עד 1 של הפונקציה הזאת. שורש שלישי של x בריבוע ועוד 1 כפול x. פה זה 1. 1 חלקי אמרנו, ו... סליחה, מ-1 עד אינסוף של 1 חלקי x כפול שורש שלישי של x בריבוע ועוד 1. עכשיו אני אבדוק את שתי האינטגרלים האלה, בהם יש רק נקודה בעייתית אחת בכל אינטגרל, ואני אבדוק את כל אחד מהם. אם שניהם מתכנסים, אז האינטגרל מתכנס, אם אחד מהאינטגרלים מתבדר, אז האינטגרל מתבדר. בואו נתחיל עם האינטגרל מ-0 עד 1 ונראה את ההמשך פה. אז כשאני מסתכל על האינטגרל מ-0 עד 1, אז בואו נעשה להבין איפה הבעיה שלי, באיזה חלק הבעיה שלי. פה שאני מציב 0 כאן, ב-x בריבוע ועוד 1, אין בעיה, זה 1 שורש שלישי של 1, לא נראה שזה בכלל בעייתי, כן? הבעיה של ה-0 היא ב-1 חלקי x. זה הנקודה שנראית שעושה בעיות, לכן, אם אני מסתכל, כן, אמרנו עכשיו אנחנו הולכים על... בדיקה של האינטגרל הזה. אז בוא ניקח gx להיות 1 חלקי x, כי אני זה מה שאני מצפה שהאינטגרל שלי מתנהג כמו. ואני אראה לכם שזה באמת מתנהג כמו 1 חלקי x בסביבת הנקודה 0, הנקודה הבעייתית. כי מה אני צריך לעשות? עכשיו אני עושה את מבחן השוואה השני, כן? אני יכול להשתמש בו. אני מאמין שהאינטגרל שלי, ש-x שואף ל-0 פלוס, כי אני בא מלמעלה ל-0, שהאינטגרל שלי 1 חלקי x כפול שורש שלישי של x בריבוע ועוד 1, הוא מתנהג כמו 1 חלקי x, כי שם אני צופה שהבעיות עם הנקודה 0 קורות. אם הגבול הזה יצא לי, כן, שאני מחלק את האינטגרל שלי בפונקציה שאני מאמין שהאינטגרל מתנהג כמו, אם הגבול יהיה בין 0 לאינסוף, אז הם מתנהגים אותו דבר, שני האינטגרטים. אז זאת אומרת שהם מתכנסים ומתבדרים ביחד בתחום הזה. אוקיי, אז קודם כל בוא נראה שבאמת הגבול סופי, שאני משיף ל-0, קודם כל ה-x'ים יצטמצמו לי, כן, זה יהיה x חלקי x כפול שורש שלישי של x בריבוע ועוד 1, שזה... אני מצמצם. רגע, בוא נמחוק פה. זה ש-x שואף ל-0 פלוס, יוצא 1. אז כן, הם מתנהגים אותו דבר, הם שקולים. אז מה זה גרר לי הדבר הזה? במבחן השוואה השני, האינטגרל מ-0 עד 1 של 1 חלקי x כפול שורש שלישי. של x בריבוע ועוד 1, הוא שקול, האינטגרל מ-0 עד 1, של 1 חלקי x. אוקיי, אבל מה אני יכול להגיד על 1 חלקי x? עכשיו, שקול זה אומר, מתכנסים, מתבדרים ביחד, אבל על האינטגרל של 1 חלקי x אני יכול להגיד משהו, כי אני מזכיר לכם, שאם יש לי אינטגרל שיש לו נקודה בעייתית ב-a, כן? והוא מהצורה 1 חלקי x מינוס a בחזקת p, אז האינטגרל הזה מתכנס עם ורקים p קטן מ-1. זאת העובדה. עכשיו במקרה שלנו, אם אני מדבר על 0, אז x פחות 0 בחזקת 1, זה מה שיש לי, ה-p שלי שווה 1, אצלנו ה-p שווה 1. כן, ב-1 חלקי x. זה p שווה 1 ו-a שווה 0. לכן, כן, אז אני בדיוק מהצורה הזאת, וה-p שווה 1, ולכן,
מתבדר. לכן האינטגרל שלנו מתבדר, כי הוא לא פי קטן מאחד, הוא פי שווה אחד, ולכן האינטגרל המקורי שלי מתבדר. מה זה אומר לי על כל האינטגרל? כאילו בואו נחזור לפה. זה אמרנו מתבדר, ולכן כל האינטגרל, אמרנו אם אחד מהם מתבדר, אז קודם כל אני חושב שלא אני, גם זה מתבדר האמת, כן? באינסוף, לא, זה לא מתבדר באינסוף, סליחה. זה באינסוף לא מתבדר. זה דווקא יוצא שהוא מתכנס באינסוף, אבל זה לא משנה, כי בסך הכל זה סכום של שני אינטגרלים. אתם יכולים לבדוק את זה אגב, כן, שהוא מתבדר. זה בדיקה לא קשה, אבל זה כבר קשור לנקודה בעתית אינסוף. תחשבו איך עושים את זה. אז זה כן מתכנס האינטגרל הזה, אבל האינטגרל הזה מתבדר, ואמרנו שאם אחד מהם מתבדר, אז כל האינטגרל יתבדר. אז השורה התחתונה שלי היא, אם אני חוזר לפה, זה מתבדר. זה הכל. אוקיי, אז פה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה בהצלחה.